הוא אומר, אני מעדיף להישאר בבית ולמות בבית, מאשר אמא שלי לא תחזיק לי את היד בטיפולים האלה. קשה? לפני כשנה וחצי לויקי קרה נורא מכל. בני האור, בן 15, ובחן חולה בסרטן. זה נפל לי בבום. ככה, באמצע שום מקום, אני צמודה לילד. אני פשוט צמודה לילד 24/7. אני חד הורית, מגדלת את הילדים שלי לבד והצטברו חובות. הכל נהיה באמת כמו כדור שלג. מאז שהילד חלה, הכל פשוט נפל. ואת נמצאת במצב שאת צריכה להביא גם אוכל לבית ולדאוג לדברים מינימליים, שזה ארבע קירות, שכירות וכל החשבונות שלא הצלחתי לעמוד בהם. לאט לאט זה הצטבר עד שהחוב הגיע ל-100 אלף שקלים להוצאה לפועל. אבל זה לא נגמר שם. כעת, כשבנה זקוק בדחיפות לטוס לטיפול מציל חיים בווינה, היא קיבלה צו איסור יציאה מהארץ בגלל החובות. אמרתי לעצמי, בטוח הם יראו את המכתב מהרופאה, הם ישמעו את הסיפור וישחררו, ישר ייתנו לי לצאת, יגידו לי, אוקיי, תצאי, תחזרי. בכל זאת, לא מדובר פה בטיול בר מצווה, או בפינוק, או מדובר בחיים של ילד. תמיד יהיה עם איך העולם, תמיד יהיה עם החיום. זה לא נשמע תקין, אני לא יודעת, אני לא מכירה באמת אמא שמסוגלת להתמודד עם דבר כזה, לשמוע שהילד שלך הולך והמצב הבריאותי שלו מידרדר בגלל חובות שלך. זה לא משהו נסלח. כמוצא אחרון, ויקי מגייסת תרומות כדי לשלם את החובות ולנסוע בשבוע הבא עם בנה. אבל יותר מכל היא מייחלת לקצת יותר הבנה. אני לא מנסה לברוח, אני לא בורחת משום דבר, אני הולכת לטפל בילד ואני חוזרת פה לילדים שלי, אני משאירה פה ילדים. אני לא מתכוננת לברוח, אין לי לאן לברוח. תעזרו לי להציל את הילד, לתת לו את הטיפול רפואי הכי טוב שיש. בבקשה. מרשות האכיפה והגבייה נמסר בתגובה, אנו מצויים בתהליך מתקדם ואישי מאוד עם הפונה, בתקווה שבמהלך השבוע הבא יבוטלו הגבלות יציאתה מהארץ, והפונה תוכל כמתוכנן לצאת עם בנה לטיפול.